שרת התרבות החדשה של ישראל כבר הצהירה שלא תסבול פגיעה בתדמיתו של צהל. באותה הזדמנות אמרה גם שאם צריך לצנזר, אצנזר. עד שמירי רגב תממש את ההבטחות שלה, כדאי להספיק לצפות בהצגה הר, שמוצגת בתיאטרון נוצר בבת ים. דמותו של אריאל שרון שימשה כהשראה לדמותו של מנהיג במחזה. אנחנו חברה שלפחות בהגדרה חי על חרבנו, בין אם זאת המציאות ובין אם זאת המציאות שמוכרים לנו. וכל עוד שזה המצב, בין אם הוא אמיתי או אשלייתי, יש צורך כנראה בבני אדם, במישהו שיוביל אותם, במישהו שללכת אחריו, שיקח את האחריות עליו. קשה לדמיין שלפני 5 שנים עולם התיאטרון שימש כמחסן חירום לציוד צבאי. אומני הלהקה שיפצו את המקום במו ידיהם. ההצגה הר כבר זכתה לשבחים רבים בארץ ובחול, למרות שהצפייה בה דורשת מהקהל התמסרות ומאמץ. אם אתה עברת חוויה חזקה ומסעירה, ושגורם לך גם לחשוב וגם להסתכל בראי, וגם אולי לחשוב מחדש על העמדות שלך ועל הזהות שלך, זאת חוויה שהיא חוויה חיובית. ככה שאני לא חושבת שההצגה היא, לפי דעתי, היא לא נוחה. אלא אם מישהו לא נוח לחשוב. מהלך הכתיבה של טרילוגיה דהר ארך כ2 שנים. המחזאי ירון אדלשטיין צלל לעדויות של חיילים, חקר פוסט-טראומה ותיאורי קרבות, כמו החווה הסינית או סיפורה של היחידה 101. מה שהותיר רושם עמוק על ירון לדבריו הוא המחקר של פרופסור דייב גרוסמן, קולונל לשעבר בצבא האמריקאי, שחקר פסיכולוגיית ההרג בזמן לחימה. להפתעתו גילה ירון שהאינסטינקט הבסיסי של האדם הוא דווקא לא להרוג. בסיטואציות של קרבות פנים מול פנים, אחוז עצום מהאנשים ירו מעל הראש. הם ידעו שהם צריכים להרוג, אבל פשוט לא יכלו בקרב לעשות את זה. ואז שינו את השיטות הכשרה, הפכו את זה קצת כמו לאיזה משחק, מה שאפשר, כמו במשחק, להתחיל לשחק, ובעצם אבל באופן אמיתי מאוד, להרוג את האנשים מולך. אז אחרי זה חוזר אליך בפוסט טראומה, כי אתה חטאת פה למשהו מאוד מאוד עמוק בהוויה האנושית. בישראל לא צריך להעמיק בחקר היסטורי כדי לפגוש במציאות של מלחמה. ההכנות והחזרות להצגה נמשכו כ4 שנים, אבל בקיץ האחרון הגבול שבין המציאות לתיאטרון נמחק. עשינו חזרות, שמענו את הפיצוצים, והתחבנו במקום מחבוא, מחיי, נשבעת לך פה מתחת לברזל הזה. שאתה חושב, זה פשוט לא יאומן, מאחורי זה קנבס מצויר כאילו קיר, מעל זה חתיכת רשת דקה, ושם אנחנו מתחבאים. יש בזה בוודאי איזשהו משל על המציאות הישראלית, על הבונקר מנייר שאנחנו כולנו מתחבאים בתוכו. יש במחזה סצנה שמחלצים חייל פצוע, ובשביל לחלץ אותו, אז בעצם מחסלים כמעט כפר שלם, בשביל שיהיה אפשר לחלץ את החייל הפצוע, כי לא משאירים פצועים בשטח. ובמקביל, בעזה היה סיפור על חייל שנפצע, שפתחו בנוע לפנות אותו, ושיתחו שכונה שלמה בשביל לפנות אותו. ממש, כאילו, ממש אחד לאחד. השחקנים מגדירים את עצמם כפעילים חברתיים, שיצירתם נובעת מתוך שיח חי עם הקהילה בה הם מתקיימים. בפאנל מנהיגות ונמות שמתקיים לפני ההצגה, מציפים שאלות כמו מי הוא המנהיג האמיתי? האם ישנו כזה בחברה הישראלית? ומה המחיר שאנחנו משלמים על ההליכה העיוורת אחרי המנהיגים שלנו? פיתחנו שתי צורות של מנהיגות. מנהיגות צבאית ומנהיגות כוחנית. יש פה הרצאה של אנשים חזקים, של אנשים שמדברים על פחד, ושל אנשים שמבססים את כל המנהיגות שלהם על שנאת האחר. אין לי בשורות. אני לא אין לי בשורות, אני מאוד מאוד מחפש את האנשים האלה. שיקרינו, קודם כל שיהיה להם ויז'ן, שתהיה להם תפיסת עולם, שהם יקחו אותי לאנשהו. קח אותי 20 שנה קדימה, אדוני ראש הממשלה, ותגיד לי איך אתה רוצה שהמדינה הזאת תהיה. היום אין דיאלוג עם המנהיג, חוץ ממערכת בחירות, שהיא שטחית, שהיא רדודה, שהיא מאוד לא... היא זולה אפילו. כמו שאמר אפלטון, תיאטרוניקרטיה, לא דמוקרטיה. אנשים שמציגים טוב. במדינה שתקציב התרבות בה מהווה רק 0.17% מכלל התקציב, גם באומנות מנהלים מלחמת הישרדות יומיומית.
בתיאטרון נוצר, שהיום הוא להקת פרינג' העירונית היחידה בארץ, לא מתיימרים לשנות את כל המציאות, אבל מקווים להתחיל לחולל השפעה כאפקט הפרפר. אתה הרי תמיד אומר שאנחנו לא רוצחים, תמיד אתה אומר ש... אם אתה לא תירה במי שיגיע מהשביל הזה לכיוון שלנו, אתה תהרוג אותנו. הבנת אותי, אבל החיים שלנו תלויים בך.